גלרנו לדה לבירקה, רומניה, פנים למקור המוזיקה, שורות קצרות, אחיזה אחורית, סל אחורי, נרקוד את זה באחיזה הנכונה, נלמד את שלושת החלקים. החלק הראשון, 8 ספירות, על שמאל, ימין, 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 דריכה חזרה ומספריים, 8 ספירות, אני מראה עוד פעם, שמאל, ימין, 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 קדימה, אחורה, מספריים, התקדמות כל הזמן לכיוון המוזיקה, 4 פעמים רק את החלק הזה, ונעבור לחלק הבא. בואו ננסה כבר לרקוד את זה עם האחיזה הנכונה, סל אחורית, על שמאל ושמאל, לא, שמאל דריכה ראשונה, שמאל, ימין, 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 קדימה, 2, מספריים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, נסקדם. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פעם רביעית, יופי. אוקיי, אנחנו כמובן על ימין, חלק שני, על 2 ו-1, על 2 סגור. הסגירה היא רגל שמאל מהצד, הקשת עקבים. 1, 2, 3, 4. פעם נוספת אותו דבר, ופעם השלישית עם שהייה. 1, 2, מחכים שתי ספירות, והסיום שוב אותו דבר. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, אוקיי, בואו ננסה. על 2 וסגור. 1, חכה. 1, 2, 3, 4. והריקוד הזה, בריקוד זה יחזור פעמיים כל הקטע. בואו נעשה את זה עוד פעם. על 2, הרם והקשה. וחכה. 1, 2, 3, 4. ושוב, בלי הפסקה, הקטע חוזר פעם שנייה. פעם אחרונה בואו נעשה את זה. ועל 2, הרם הקשה. וחכה. 1, 2, 3, 4. מצוין. החלק השלישי והאחרון, מתרחקים בחזרה לכיוון מקור הריקוד. לאחור בימין אחרי שמאל, ופעמיים לאט. 3 פעמים מהר, כשרגל ממש צמודה לרגל. עוד פעם אני מראה, פעמיים לאט ו3 פעמים מהר. מתחילים בימין לאחור, ימין ושמאל. מהר, מהר, מהר. שמאל, פתח, סגור, פתח, סגור, פתח, סגור, 3 פעמים, תוך שוב נסיגה לאחור. וכל הקטע יחזור פעם נוספת. בואו ננסה את זה עוד פעם. ימין מתחילה לאחור וימין, לאט, מהר, מהר, מהר. לאט, פתח, סגור, פתח, סגור, פתח, סגור, ושוב, 2, 1, 2, 3, 1, פתח, סגור, פתח, סגור, פתח, סגור, ומיד בלי שהייה, כל הריקוד עם הקלאץ' מהתחלה, גלרנו לדה לבירקה עם המוזיקה, בבקשה.